לא מעט אנשים בישראל יש להם ארנקים קריפטוגרפיים והם מבקשים למעשה לממש את המטבעות שלהם כדי לקנות נכסים כאלה ואחרים, בפרט כשמדובר בארנק שהוא חייב, וככה זה מומלץ, לבן, חוקי, מדווח, ששולם בגינו כל המס, או לחילופין מצב שהוא לא היה חוקי והם נקטו בהליך של גילוי מרצון והם הכשירו את הארנק, ועכשיו כשהארנק הוא כשר, הם בעצם פונים לפלטפורמות מסחר בינלאומיות כאלה ואחרות, מממשים את המטבעות, מקבלים את הכספים בגין התמורה, אם זה לחשבון בנק בחול, או שהכסף חונה בפלטפורמה הבינלאומית, שם הם ביצעו את הרכישה, והם רוצים בעצם להעביר את הכסף לחשבון הבנק שלהם פה בישראל. בנקודת זמן הזו לא אחת הם נתקלים במצבים בהם הבנק הישראלי מרים עליהם קשיים. הוא בא ואומר להם, אני לא מוכן לקבל את הכסף. אוקיי, יפה שמימשת, לא מוכן. אני אפילו נתקלתי במצב שהבנק סירב לקבל את המס שהמממש ביקש לשלם רשויות המס פה בישראל בגין מימוש שהוא ביצע בחוץ לארץ. קציני הציות של הבנקים לא אוהבים בדרך כלל, בחלק גדול מהמקרים לפחות, את כל ההתנהלות סביב המטבעות הקריפטוגרפיים, משום שהם מפחדים שלא להימצא במצב בו ניתן יהיה לטעון כלפיהם שהם שיתפו פעולה בפעולה של הלבנת הון או איזושהי פעולה לא כשרה אחרת, ולכן חייבים להרגיע אותם. להרגיע אותם זה אומר לבוא ברמה המשפטית, וזה מה שאנחנו יודעים לעשות, אל מול קציני הציות של הבנקים, להציג בפניהם את הנתונים הרלוונטיים, להראות את המקור ממנו נרכשו המטבעות הקריפטוגרפיים, ולבוא ולהראות שלמעשה שולמו המיסים בגין התנהלויות, בגין עסקאות שבוצעו באמצעות הארנקים הקריפטוגרפיים, והיה ואתה יכול להראות את זה, הבנק בישראל חייב לקבל את הכסף, הוא לא רשאי על דעת עצמו סתם באופן שרירותי לא לקבל את הכסף. אני כן מתרשם כי ישנם מצבים שהבנק יבוא ויגיד לך, אדוני, אני לא מאשר, ואז אם אנחנו פונים לבית משפט, וזה קרה לנו, ומקבלים החלטה שיפוטית מהירה מאוד, אפילו בפשרה, בדיון אחד, שהבנק חייב לקבל במידה רבה, אולי זה פותר את הדילמה לבנק. אבל עדיין, בחלק גדול מהמקרים, ניתן לפתור את הבעיה ללא כל הליך משפטי, פשוט מאוד להתנהל בצורה חוקית, מדויקת, לתמוך את הפנייה בעמדה של משרד עורכי דין, שיבוא ויבהיר לבנק שהכספים האלה הם כשרים, שאין פה כל עבירה על פי חוק איסור הלבנת הון, שהרכישות לא באו מסחר בסמים או בזנות או בנשק, או בכל עבירה אחרת שמופיעה ברשימת העבירות האסורות על פי חוק איסור הלבנת הון, ובצורה הזאת אתה תוכל להגיע למצב בו אתה מביא את הכסף לישראל, וקונה איתו בית, נדל"ן, משקיע, או מבצע איתו כל פעולה אחרת שניתן ושאותו אתה מבקש לבצע. אנחנו כמובן עושים את זה הרבה, ואני חושב שזה הזמן לעשות את זה, במיוחד אם יש לך כספים שחורים, אתה יכול לנקוט בהליך של גילוי מרצון, ואם הכספים הם לבנים, והארנק עצמו הוא לבן, אז בכלל המלאכה היא קצרה יותר. בשני המצבים ניתן לפתור את הבעיה, וכדאי לעשות את זה מהר. צריך לקחת בחשבון שהרגולציה סביב המטבעות הקריפטוגרפיים הולכת ומתעצמת, יותר ויותר יתקשה בעל ארנק קריפטוגרפי לא כשר להחזיק את הארנק או לעשות שימוש בכספים, ולכן אני לא הייתי ממליץ לבעלי ארנקים קריפטוגרפיים לא כשרים לסמוך על האנונימיות, לקחת בחשבון שהעניין הזה הולך להיסגר, ולכן כדאי להם כבר היום לעשות שימוש בנוהל הגילוי מרצון שקיים עד אוקטובר 2026, ולאפשר לנו להכשיר עבורם את הארנקים האלה. תודה רבה ושיהיה יום נפלא.